פרק ד' המפריש מקצץ תרומה ומעשרות מוציא ממנו תרומה עליו, אבל לא למקום אחר. רבי מאיר אומר, אף מוציא הוא למקום אחר תרומה ומעשרות בייז מי שהיו פירוסיו במגורו, ונשן שאל בן לוי ושאל לעני, מפריש עד 18 אין ואוכלן. דברי רבי מאיר, החכמים אומרים, אינו מפריש, אלא לפי חשבון, גמול, שיעור, תרומה, עין יפה, 1 מ-40. בשמי אומרים, מ-30, והבינוניס, מ-50, והרעה, מ-60, תרם, ועליו ידו 1 מ-60, תרומה, ואינו צריך לסרום. חזר והוסיף חייב במסרוס, עליו ידו מ-61, תרומה, ויחזור ויסרום כמו שהוא למוד במידה ובמשקל ובמניין. רבי יהודה אומר אף שלא מן המוקף. דלד, האומר לשלוחו, צא וסרום, תורם כדעתו של בעל הבייס. אם אינו יודע דעתו של בעל הבייס, תורם כבינוניס, 1 מ-50, פיחס 10, או הוסיף 10 תרומסות תרומה. אם נסכוון להוסיף אפילו אחס, אין תרומסות תרומה. המרבה בסרומה, רבי אליעזר אומר, 1 מ-10, כסרומס מעשר. יעשר מכאן, יעשן התרומס מעשר למקום אחר. רבי ישמעאל אומר, מחצה חולין ומחצה סרומה. רבי טרפון ורבי עקיבא אומרים, עד שישאר שם חולין. בשלושה פרקים משערים את הכלכלה בבקורוס ובסיאפוס ובאמצע הקיץ. המונה משובח. והמודד משובח ממנו, והשוקל משובח משלושתן. זין, רבי אליעזר אומר תרומה, עולה באחד ומאה. רבי יהושע אומר במאה ועוד, ועוד זה אין לו שיעור. רבי יוסי בן משולם אומר, ועוד קו למאה שאה שיתוס למדמאה. חס, רבי יהושע אומר, תאנים שחורוס מעלוס אס הלבנוס, לבנוס מעלוס אס השחורוס, יגולי דבלה, הגדולים מעלים אס הקטנים, והקטנים מעלין אס הגדולים, היגולים מעלין אס המלבנים, והמלבנים מעלין אס היגולים. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר אוסר. רבי עקיבא אומר, בידוע מה נפלה, אין מעלוס זו אס זו. וכשאינו ידוע מה נפלה, מעלוס זו אס זו. תעש, כיצד, 50 תאנים שחורוס, ו-50 לבנוס, נפלה שחורה, שחורוס אסורוס, ולבנוס מותרוס, נפלה לבנה, לבנוס אסורוס, ושחורוס מותרוס. בשאינו ידוע מה נפלה, מעלוס זו אז זו. ובזו רבי אליעזר מחמיר ורבי יהושע מקל. יוד, ובזו רבי אליעזר מקל ורבי יהושע מחמיר, בדורס לתרא קציוס על פי הקד, ואינו יודע איזו היא. רבי אליעזר אומר, ראינו סן כאילו הן פרודוס, והתחתונוס מעלוס אס העליונוס. רבי יהושע אומר, לא סלה עד שיהיו שם מייחדים. יוד א', שאה סרומה שנפלה על פי מגורה וכפאה. רבי אליעזר אומר, אם יש בכפוי מהשאה, תעלה באחד ומאה. רבי יהושע אומר, לא סלה,
Seas ruma shenafla al pi migura yak be'ena. Ve'imkein lama amru truma ola becharumeya b'she'ino yadua imblulos hein. O la'ayin nafla. Yudbeiz shtei kupos ושתי מגורות שנפלה שאס רומה לסוך אחס מהן, ואין ידוע לאיזו מהן נפלה, מעלוס זו איזו. רבי שמעון אומר, אפילו הם בשתי עיירות, מעלוס זו איזו. יוד גימול, אמר רבי יוסי, מעשה ולפני רבי עקיבא בחמישים אגודות של ירק, שנפלה אחס מהן לסוכן. חציה תרומה, ואמרתי לפניו, תעלה, לא שהתרומה סעלה בחמישים ואחד. אלא שהיו שם מאה ושני חצאים.